יש לי אדם שאני מאוד אוהב. יש לו בריכה בדרום הארץ, בדרום הרחוק. והוא תקופה של כמה שנים, אני לא טועה, 6-5 שנים, בדרום הרחוק, מתקרב מאוד לתורה, מאוד. והוא, ברוך השם, זכה, הוא איש נדלן, הוא בנה בית עם בריכה. בן פורת יוסף, הלוואי על כל עם ישראל. והוא יום אחד קשר ככה אליי ואמר לי, הרב, אני רוצה את הבית שלי להפריש פעמיים בשבוע שני ורביעי, ראשון, שלישי וחמישי, שלי ושל ילדים. שני ורביעי של דתיים וחרדים. מה אתה אומר? אמרתי לו, מבורך אתה. אתה מבורך. עכשיו, זה לא אחד שחזר לו כסף. הוא עשה את זה בחינם, באהבה. והוא כל פעם אמר לי, גם אמרתי את זה בכמה שיעורים שלי, מי שעוקב אחריי יודע. בהרבה, הרבה, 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 הרבה פעמים, הוא מתקשר ואומר, אתה לא מבין, אתמול היו אצלי 30 בחורים. מחר באים אליי 40 בנות, אני יוצא עם שתי הבנים, הם הבנים שלי, אשתי נשארת, כי זה רק בנות צנועות, אני, אתה יודע, אני חוזר בתשובה, אני מתקדם, אני מתחזק, לא חסיד בזה, אני מתחזק. לפני הקורונה, גיליתי שהוא התפתה. הבריכה שלו ענקית גדולה. והוא החליט לעשות מהבריכה שלו עוד הבטחת הכנסה. והוא החליט שמעכשיו הוא מזכיר את הבריכה למסיבות. אבל לא מסיבות רגילות. מסיבות עם שירים ברקע של רק בנות. ומעכשיו פרסם את זה בפייסבוק או כמה מקומות. הבריכה ענקית, עם מדשאות, עם מגרש, ממש, אני לא רוצה לתת עוד פרטים, אני ממש אוהב אותו. גם מה שעכשיו אני אומר לו, והוא רואה את זה כביכול, אני אמרתי לו את זה בפנים, ואני רוצה רק שתדעו שהוא התרי להגיד את זה כדי שאחרים ילמדו לא לעשות את זה. ממש רגע לפני כל החודשים של הקורונה, זו הייתה תקופה של בריכה פתוחה, אבל חמה. הייתה לא מחוממת, הייתה תקופת חורף. הוא לא סיפר לי על זה, הוא התפתה 5,000, 4,000, 3,000, קייטרינגים, בלונים, ימי הולדת, דברים. הוא ראה שמשך 4 חודשים זה הכניס לו 10,000 ו-100,000. הוא פחות נתן את הבריכה בחינם לחרדים, יותר בממון לכל מי שבא ומשלם. אתם לא מאמינים. הגיעה הקורונה, והוא קיבל את המכה של החיים שלו. הקדוש ברוך הוא עשה איתו מעשה, לא רק איתו, עם הרבה אחרים, שלא רק שסגר לו את הברזים, סגר לו את הברז של הבריכה שלו בבית, והיום הבית שלו מוצא למחירה. כי היה לו בית מבורך. היה לו בכור. היה לו ברכה בבית. רק הוא לקח את הבכור הזה, את הכוח הזה, והשתמש איתו לרע. ובעצם הברכה הפכה לקללה הכי גדולה. ככה זה בחיים. כל דבר בחיים שיש בו ברכה ועוצמה, הוא יכול להיות המכה והכללה הכי גדולה. וזה מה שאומרים רבותינו, במכת בכורות. היא לא מכה ראשונה, למרות שהבכור הוא ראשון. היא מכה אחרונה. כי מכת בכורות היא המכה הכי קשה. כי להיות מבורך, אתה רואה את הברכה בהתחלה. אבל תזכור, אם תשתמש בה לרע, היא תהיה המכה האחרונה, המכה שתפיל אותך. היא תיקרא מכת בכורות. בשפה שלנו, מכת הברכות. כשראית ברכות, זלזלת בהם, השתמשת בהם לרעות, מהם יבואו לך כל הכללות. זה המוסר. להיות בכור זה טוב, אבל תיזהר. זה שהשם נתן לך מתנה, תשמור עליה. היא מתנה, היא מבורכת, אבל היא בשנייה תהפוך להיות זאת שתקלה לך את כל החיים.